שלום רב, אנחנו שוב במפגש של פורום השולחן העגול של המכון למדיניות נגד טרור בשיתוף עם בית ספר לתקשורת במרכז הבינתחומי בהרצליה. אנחנו קיבצנו היום מומחים ידועי שם כדי לדון בסוגיה שהיא עולה חדשות לבקרים ונמצאת בסיס לוויכוח ולמחלוקת בקרב הציבור, בין הציבור לבין מערכות הביטחון, התקשורת וכן הלאה. והכוונה שלי, הסוגיה הרגישה של התראות פחה, מה שנקרא, התראות לפיגועי טרור, תוך כדי שימת דגש מיוחד על סוג מסוים של התראות, אותם אזהרות מסע שהמטה ללוחמה בטרור מוציא כאשר יש בידו מידע שמצביע על סכנות לתיירים ישראלים ולאזרחים ישראלים שנמצאים בחוץ לארץ. כך שאנחנו נחלק את הדיון שלנו היום אולי לשני חלקים. בחלק הראשון נעסוק יותר בשאלות הכלליות של התראות פחה, של מהי התראה, איך בונים התראה כזאת, דילמות שקשורות בזה, ובהקשרים של התראות בתוך מדינת ישראל עצמה, ובחלק השני נעסוק בהתראות שקשורות יותר לאזרחים ישראלים בחוץ לארץ. נמצאים היום לצידי פרופסור יואל מנספלד, ראש המרכז לחקר התיירות באוניברסיטת חיפה. פרופסור מנספלד הוא חוקר זה מעל לשני עשורים את השפעות הצולבות של תיירות וסוגיות של טרור וביטחון. אני חושב שזו מומחיות שהולכת ונדרשת יותר ויותר במקומות שונים בעולם ולא רק בישראל כיום. הוא פרסם מאמרים רבים וספרים בסוגיה הזאת, ואחד המחקרים המעניינים ביותר, שאנחנו נשמע גם חלק מהממצאים שלו היום, אני מניח, הוא סיים ביחד עם דוקטור אליזה יונס, מחקר שעסק בתגובות הציבור הישראלי לאזהרות המסע שיוצאות ומפורסמות על ידי המטה לוחמה בטרור. אז ברוך הבא, יואל. תודה. נמצא איתנו גם אלוף משנה במילואים, יוני פיגל. יוני פיגל בעל עבר ביטחוני עשיר, בין השאר היה מושל צבאי ברמלה ובמקומות שונים. כיום יוני הוא חוקר בכיר במכון הבינלאומי למדיניות נגד טרור בהרצליה, ואנחנו נשמע מיוני הרבה מאוד גם לגבי ההקשרים של התראות ולגבי המצב הכללי של הטרור בארץ ובחוץ לארץ, ואיך זה משפיע בעצם על ההחלטה להוציא התראה. ברוך הבא, יוני. תודה. נמצא איתנו גם חבר יקר נוסף, אלוף משנה במילואים שלמה מופז. שלמה בעל עבר עשיר מאוד בתחומי המודיעין והביטחון, עשה תפקידים רבים באגף המודיעין בצה"ל, בחיל המודיעין בצה"ל, בין השאר כיהן בתפקיד החשוב של ראש זירת טרור באגף המודיעין, מי שתכלל למעשה ומתכלל הרבה מאוד מהסוגיות האלה של התראות בכלל והתראות פחה בפרט. כיום שלמה הוא עמית בכיר במכון למדיניות נגד טרור, והוא יועץ לענייני מודיעין ולענייני טרור ולוחמה בטרור, גם לגופים ממשלתיים וגם לגופים פרטיים. ברוך הבא, שלמה. בוקר טוב. ואחרון חביב, עורך הדין יניב אופק. יניב, שוב, קודם כל המכנה המשותף, גם עמית במכון למדיניות נגד טרור. לפרנסתו היום יניב הוא עורך דין במשרד יצחק אופק ושות, אבל מעבר לתחום והידע המשפטי שלו, הוא מילא תפקידים נוספים, גם כיותו עורך דין וגם כיותו מזרחן, אגב, במועצה לביטחון לאומי, והשתתף בצוותים שעסקו בסוגיות האלה במטה ללוחמה בטרור ובמועצה לביטחון לאומי, כולל סוגיות של יישום ועדת אור ודילמות אחרות שהמועצה לביטחון לאומי עסקה בהם. יניב, שלום רב. ואני אפנה בתחילת דבריי לשלמה. שלמה, הייתי רוצה אם תוכל לתאר בפנינו ובפני המאזינים את התהליך הזה של הוצאה לאור או החלטה על קבלה של התראת פחה. איך התהליך הזה מתבצע, עד כמה שאפשר, מי האחראי על התהליך הזה, מה עם השאלות המרכזיות שעומדות בפני מי שמקבל את ההחלטה להוציא התראה? התראת פחה יש לה מספר פרמטרים שהיא צריכה לענות עליהם.
יש כמה שאלות ששואלים, בבואנו לבחון האם זו התראה. כמובן, לאור המידע המודיעיני שמצטבר, אני מדבר כרגע על מה שקורה בתוך קהילת המודיעין. יש כמה שאלות. א', מי הולך לבצע את האירוע, את הפיגוע או את הפעילות העוינת, אם זה ארגון, אם זה בן אדם אחד, כדי להבין ודרך זה לנסות להבין מאפיינים של פיגוע, מה הוא הולך לעשות, סוג של פיגוע, האם זה פיגוע התאבדות, האם זה פיגוע חטיפה וכהנה. המקום, אם אתה יודע, באיזה מקום, איכן זה הולך להיות, מתי זה הולך להיות, ולמה הוא הולך לעשות את זה, מה המניעים. מה שנקרא, זה חמשת הממים, שזה כמה כללים בסיסיים, אבל מיד חייבים לציין... חמשת הממים הם מי, מה, מתי, מקום ומדוע. מדוע. הם okay. חמש, הסדר לא כך משנה, כל אחד עושה את זה בסדר, בסדר okay. אחר, אבל אלה חמשת המימים. עכשיו, חשוב לציין שלעיתים רחוקות כל חמשת הפרמטרים האלה ידועים. לעיתים פרמטר אחד או שניים או שלושה מספיקים כדי להוציא התראה, ופה מגיע העבודה של מה שמכונה עבודת המחקר, עבודת הדסק, שבו אתה בוחן את המידע, בוחן את מקורות המידע, מה עוצמתם, מה איכותם, ודרך זה אתה מגבש את ההתראה. עכשיו, להתראה יש רמות. לא תמיד זה, בתוך הקהילה יש תמימות דעים לגבי הרמות, יש התראה שמכונה התראה ברמה הגבוהה ביותר, שזה משהו מיידי, המידע די ברור, וצריכה להינקט פעילות מיידית. כלומר, מטרתה של התראה בדרך כלל היא להניע פעילות כדי למנוע את האירוע. הרבה פעמים נשאלת השאלה, אוקיי, אתם כל הזמן מטריעים על זה ועל זה, ולא קרה שום דבר. קשה מאוד לפעמים לדעת האם הפעילות נמנעה, הפעילות העוינת נמנעה בגלל ההתראה או למרות ההתראה. בגלל ההתראה זאת אומרת שאמצעי הביטחון שננקטו על ידי כוחות הביטחון, הסמויים והגלויים, בעצם מנעו את ההתראה ובעצם שידרו לצד השני, אנחנו יודעים, כן. או אבל, בגלל סיבות אחרות. זו דילמה שעוד נעסוק בה, ואנחנו נעסוק בכלל בדילמות שקשורות בהוצאה של התראה כזו, הוצאה או החלטה על קבלת התראה מהסוג הזה. אבל... אני מבין שמדובר פה על תהליך מוסדר שמתבסס בסופו של דבר על מודיעין, ואני מניח שגם מתבסס על החלטה לגבי ערכיות המודיעין, ולפי זה יוצאת ההתראה. ואנחנו שומעים, אולי יוני אם אתה רוצה להתייחס לזה, אנחנו שומעים חדשות לבקרים את המושג, התראה חמה, התראה קונקרטית, יש לנו 300 או 30 התראות חמות עכשיו, מה זה חם, קר, מה המשמעויות של הדברים האלה? המשמעות של הדברים, לפי מה שאני מבין, זה עד כמה ההתראה היא אמינה. זאת אומרת, רמת החום והקור בעצם באה לשדר לציבור, זה אמין, זה רציני, או זה משהו פלואידי, ואז זה גם משדר עד כמה אנחנו כציבור צריכים לקחת את זה ברצינות או לא ברצינות, וזה כבר סוגיה אחרת שנדבר עליה בהמשך. אני חושב שלהצטרף לדבריו של מופז, אני חושב שבסך הכל, אנחנו כציבור או כלקוחות, כצרכנים, וגם כאנשים שהיינו מעורבים בהוצאת התראות או פעילות בעקבות התראה, חשוב להדגיש שהפקתה של התראה יש לה איזושהי מתודולוגיה. והציבור הרבה פעמים חושב שאיזושהי הבלחה של רגע, או איזשהו, הייתי קורא לזה אפילו כסתח, מבלי להסביר בדיוק מה זה כסתח, כי המילה היא לא יפה. כיסוי הישבן, כן. כיסוי הישבן, כן. ושמישהו החליט להפיץ את זה, כי יותר טוב שזה יהיה ככה, שלא יבואו אליו בטענה. אני חושב שאנחנו כבוגרי המערכת, חשוב להזכיר שיש פה מתודולוגיה, יש פה מערכת של איך הדבר הזה מופק, יש מערכות של בקרה על איכות התוצר שיוצא לצרכנים, החל מגורמים אזרחיים וכלה בגורמים צבאיים. שאלה בהקשר הזה, חוזקה אם כך של ההתראה הוא פונקציה של שני משתנים לפי מה שאני שומע ממכם. פונקציה אחת זה הפונקציה של אמינות המידע, והפונקציה השנייה זה הפונקציה של מידת הקונקרטיות, דהיינו מידת הדחיפות לטיפול בבעיה, מה שמכנים פצצה מתקתקת, לא פצצה מתקתקת, באיזה שלב של הכנות הדבר הזה מבוצע. האם כשההתראה יוצאת בדרך כזו או אחרת לציבור, ותכף נראה איך היא יוצאת לציבור, האם חשוב והאם בכלל ניתן לציבור יכולת לנתח או להבין את מידת הדחיפות ואת מידת האמינות? האם יש איזשהו קודים, אמרתי, התראה חמה או לא חמה? האם חמה זה אומר שזה דחוף נורא ולא חמה, זה לא נורא דחוף?
כל המונחים של חמה קונקרטית וזה, זה מונחים של התקשורת. נכון. שהגורמי המקצוע מוצאים התראה, קודם כל, שאני מדבר כרגע על התראות פנים, אחר כך אני מדבר על מה שקורה בחוץ, אבל בהתראות, בתוך שטחי מדינת ישראל, ההתראה בראש ובראשונה נועדו למערכת הביטחון כדי לנקוט אמצעים. ולא תמיד הציבור מודע להם. לפעמים זה דולף לציבור, לפעמים יש אינטרס להזהיר את הציבור כדי למנוע התקהלות, למנוע הגעה למקומות מסוימים. אבל ההתראה שמדובר על שטחי פנים וגבולות, היא בראש ובראשונה לכוחות הביטחון לנקוט פעילות ולא תמיד יוצאת החוצה. זה חמה, קונקרטית וכל הדברים האלה, זה הדבקות של התקשורת. בהיררכיה, בתוך הקהילת המודיעין, יש התראה, יש אחר כך סעיף נוסף שזה התארגנות, יש סעיף פעילות, יש כמה סעיפים שלפיהם אתה יודע מה העוצמה. עוד פעם, ואז גם הדו שיח בין הגורם המודיעיני לגורם הביטחוני, המבצעי שאמור לסכל את זה, מבהיר לו איפה הוא צריך לשים את מרכזי הכובד שלו בפעילות. ברור. וזו הבחנה מאוד מעניינת בין, בין מה שההתראה אמורה להגיד למערכת הביטחון עצמה, מה שהיא אמורה להגיד לציבור. וכאן אני באמת רוצה לשאול את דעתך, יואל, בהתעלם כרגע מסוגיות של ביטחון מקורות ושמירה על המודיעין ודברים אחרים, לשיטתך, האם היה יותר נכון להכניס את הציבור לעומק הידע מבחינת מהות ההתראה, בין אם זה על ידי קודים לא תקשורתיים, אלא קודים ברורים של המערכת אל הציבור עצמו, או אפילו לבוא ולהגיד, רבותיי, מדובר פה בדבר אמין מאוד ומאוד מאוד קונקרטי וכן הלאה, האם יש צורך לעשות את הדיפרנציאציה הזאת לדעתך בדיווח לציבור? אין ספק שלמערכת הביטחון יש קושי אמיתי גם להסגיר מקורות וגם להסביר יותר לעומק כיצד המכניזם הזה שכרגע תואר כאן למעשה עובד, ואיך בסופו של דבר מגיעים למסקנה האופרטיבית. מצד שני, כשנשוא האזהרה הזאת הוא הציבור, ולא משנה כרגע אם זה בארץ או בחול, אנשים רוצים לדעת. אחרת למעשה, אתה מנחה אותם לפעולה מסוימת, מבקש מהם להיות פחות או יותר רובוטים, כשאין להם למעשה מידע או יכולת לשפוט עד כמה התהליך שמערכת הביטחון עשתה, הוא תהליך שבאמת מחייב אותם לנהוג בצורה כזאת או אחרת, כאשר ברקע כמובן יש תמיד איזשהו חשש, לפחות על ידי חלקים מהאוכלוסייה, שמדובר פה בהרבה מאוד מקרים בכסתח, ושזה זאב זאב שבסופו של דבר לא מתממש. ולכן אחד המסקנות שאנחנו הגענו אליהם לגבי אזהרות מסע, לא לגבי המקרה של התרות פנימיות, כן. זה שבכל זאת צריכה להיות איזושהי מערכת של שיח יותר מפורטת, בין הציבור לבין מי שיוצר את אזהרות המסע, כדי לשכנע את האנשים שמדובר פה באמת במשהו רציני, שהוא לא רק איום תיאורטי, אלא שהוא ממשי, ולכן התגובתיות שלהם ייתכן תהיה יותר משמעותית. איך שיח כזה יכול לבוא לידי ביטוי במודל האופטימלי שאתה מדבר עליו? במודל האופטימלי שאני מדבר עליו, למעשה אין רק אזהרות מסע, אלא יש זרימה שוטפת, דינמית, של מידע לגבי סיכונים כאלו אחרים, אני עושה כמובן בנושא של אזהרות מסע ונסיעות לחול, שבו אנשים כל הזמן מתעדכנים לגבי רמת הסיכון, הם מקבלים מידע מגוון, דינמי, שוטף, ואז כאשר ישנה התראה, או יש הגדלה או הפחתה של רמת הסיכון, קרוב לוודאי שהתגובתיות שלהם תהיה הרבה יותר טובה. וזה כרגע חסר. ומי לדעתך באמת היה אמון לעשות מהלך, או צריך להיות אמון לעשות מהלך כזה? היום אנחנו יודעים שהמטה ללוטר הוא זה שמוציא התראות לא פנימיות, אלא הוא מוציא את ההתראות החיצוניות. אני לא יודע אפילו האם יש מערכת מוסדרת של ההתראות הפנימיות. זאת אומרת, ברור שיש את המערכת שמוציאה את ההתראות, אבל האם יש מערכת של הוצאת האינפורמציה הזאת, אתה יודע על זה, שלמה, לציבור? וההסדרה נעשתה בשנים האחרונות, זה התחיל לפני זה שיש את קהיליית המודיעין, מי שממש עוסק בנושא הליבה, בנושא הפנים, כאשר זה השב"כ ואמ"ן, כאשר מוגדר שמי שאחראי בסופו של דבר להוציא התראות בתוך מדינת ישראל, זה השב"כ, כמובן אמ"ן יכול לגבות או לא לגבות את זה, זה נותן עוצמתיות למקבל ההחלטה, אבל בתוך גבולות מדינת ישראל, שב"כ יש לו את האחריות המלאה לדבר הזה, זה לא פותר את אמ"ן מאחריות. לגבולות, האחריות הבלעדית היא של אמן, שבק יכול לגבות או לא. עכשיו, לגבי הפנים נוצר מצב שמי שאמור בדרך כלל לנקוט חלק מהפעולות המבצעיות יותר, זה המשטרה.
ופה נוצרה בעיה, איך המשטרה מקבלת מידע שהיא לא חלק אינטגרלי מקהילת המודיעין. ובשנים האחרונות, בדו שיח, נוצר היום מנגנון של הזרמת המידע בצורה סדורה על המשטרה, כאשר, בלי לחשוף את המקורות, כאשר המשטרה יכולה לשים מחסומים, לעצור וכל זה, עם מידע סביר, בלי לחשוף את המידע, ופה נוצר פה מין הסדרה פנימית. בחול, אין לך את היכולת המבצעית שלך כגורמי עקיפה בתוך מדינת ישראל, לא קיימת, וזה יוצר את חלק מהבעייתיות בחול. ברור. אנחנו כאן נעשה הפסקה קצרה, ואנחנו מיד אחרי הפסקה נחזור לדיון בדילמות האלה, שחלק מהם כבר התחלת להזכיר אותם, ונפתח אחרי הפסקה בשאלה של ההשלכות המשפטיות של מה שדיברנו כאן איתך, יניב. אז תודה בינתיים. הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.4 FM. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי. לכל ישראל. 106.4 FM. טוב, אנחנו שבנו לדון בשאלה של התראות פחה ואזהרות מסע. והבנו פחות או יותר איך התהליך עובד, ואיך אפשר אולי כבר קצת להתחיל ולעשות אותו יותר אפקטיבי. וכאן אני רוצה לפנות אליך, יניב, ולשאול אותך את השאלה המשפטית הבסיסית. מה בכלל חובתה של המדינה, והאם יש חובה של המדינה, לשתף את הציבור במידע מהסוג הזה, או שהיא צריכה לשמור את המידע הזה לעצמה ולעשות מה שצריך לשמירת הציבור? מדוע אני אומר את זה? אני זוכר מקרה שראיתי בטלוויזיה, שבו היה פיגוע, ובחורה צעירה שהייתה בזירת הפיגוע, התראינה בטלוויזיה מיד אחרי הפיגוע ואמרה, איך זה יכול להיות דבר כזה? לא אמרו לנו שיש התראה באזור הספציפי הזה, כאן ועכשיו, אז אולי זה חובתה של המדינה, ואחר כך מתוך זה גם נשאל אולי את השאלה, אם זה לא חובתה של המדינה והיא בכל זאת עושה את זה, אז אולי היא יוצרת באמת איזושהי ציפייה, שכשלא ממלאים אותה, אז יש בעיה מול הציבור. מה דעתך בעניין הזה? זאת שאלה שהיא בעצם אולי בהתחלה שלה היא שאלה פילוסופית, היא שאלה של חובתה של המדינה, או שנקדים ונאמר קודם לכן, היום אין חובה מוגדרת בחוק שמחייבת את המדינה להתריע בפני האזרחים שלה בחול, וגם בארץ, לגבי פיגועים או התראות כאלה ואחרות, היא לא חייבת לשתף את הציבור. אבל יש איזשהו חוזה בלתי כתוב בין ריבון ובין אזרח, שאומר לאזרח, תאמין בי ובתמורה אני אספק לך את ההגנה הבסיסית על הביטחון, על החיים, על הקניין וכו' וכו'. ברגע שהאיזון הזה מופר, אז האזרח עלול להרגיש שאין לו גב, שאין לו ריבון, שהוא מאבד את האמון במוסדות ובשלטון שהוא בעצם אמור לחסות תחת אותו שלטון. כשאנחנו מדברים על מודל או איזושהי תצורה של המדינה מול האזרח, אז אנחנו יכולים, כיוון שאין לנו חובה מוגדרת בחוק, אנחנו יכולים לדבר על ספקטרום פילוסופי אפילו של המון אפשרויות. אם נשים אותה, את אותו ספקטרום על השולחן, אז אנחנו יכולים להתחיל מאיזשהו מצב מאוד אנמי של מדינה שהיא אדישה לחלוטין ואף אפילו מתנערת מהחובה שלה. היא אומרת לאזרח, ושוב, אני מדבר על הפעולה במיוחד בחוץ, במיוחד בחול, כי אנחנו מדברים על אזהרות מסע, ואולי גם נעשה את הדיפרציה יותר מוכר. לא, אז רגע, אז בוא נתמקד פה שנייה, כי פתחת ואמרת, למדינה יש חובה להגן על אזרחיה. נכון. אבל השאלה אם יש למדינה חובה לספר לאזרחיה על האיומים שניצבים בדרכם, או שרק באמת לנקוט באמצעים שיגנו עליהם ללא ידיעתם. נכון, ולכן אולי אפשר באמת לחזור לאותו ספקטרום, אותה קשת אפשרויות שעומדת בפני המדינה, היא כוללת מגוון רחב של עמדות שהמדינה יכולה לנקוט. עמדה אחת יכולה להיות התנערות מוחלטת. זאת אומרת, אני שומרת את המידע לעצמי, אני פועלת כפי שאני מוצאת לנכון, אבל אני לא מוצאת סיבה או איזושהי חובה לשתף את הציבור בעניין. מצד שני, קוטב השני של הספקטרום, יכולה להיות מדינה שאוכפת בכוח את זכותו של הציבור לדעת, עד כדי, בוא נגזים בכוונה, רמקולים ברחובות. בכוונה אני מגזים כדי להראות את שני הצדדים של הספקטרום. באמצע יש מגוון שלם של צעדים שיכולה לנקוט, כדוגמת התראות, כדוגמת פרסום צווים של איסור כניסה לשטחי A למשל. כדוגמת אזהרות מסע לנוסעים בחו"ל, כדוגמת צווים או הוראות. זאת
זאת אומרת, בניגוד לחוזה הבסיסי שציינת אותו, הבלתי כתוב או הכתוב, של חובתה של המדינה להגן על אזרחיה, ההתראה או ההתראות הם כלי אחד בתוך ארסנל הכלים שיש למדינה שיכולה לעשות בו שימוש או להחליט לעשות בו שימוש בנקודת זמן מסוימת. בסדר? אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת בהמשך. עכשיו אני רוצה קצת להרחיב את הדיון על הדילמות, על הדילמה של הוצאת ההרתעה, ההתראה כזו או אחרת. והדילמה הראשונה בעיניי היא הדילמה המודיעינית. זאת אומרת, ברגע שאתה מפרסם התראה, אז לא רק הציבור שלך מקשיב לזה, מקשיבים גם היריבים. והם לפחות יודעים שאתה יודע משהו. ככל שתיתן יותר אינפורמציה, הם גם ידעו יותר מה אתה יודע. ואז יש לנו סכנה של, יוני, איזה איומים... סכנה של ביטחון מקורות, שזה דבר, זה א' ב' בלוחמה בטרור, וזה אי חשיפה של מקורות. וזה דבר שהוא בהחלט מהווה בעיה מאוד קשה. אני מעריך שיש גם... פוטנציאל של התראות שראוי אולי להעביר לציבור והם לא מועברים לציבור בגלל בעיה של ביטחון מקורות והצורך להגן על המקורות. זה מקורות רגישים עם חיי מדף מאוד קצרים, בעיקר בתחום המלחמה בטרור. זה מקורות שזמן המדף שלהם הוא מאוד מאוד מוגבל, והארגון תמיד, ארגון הטרור תמיד עושה את הערכת מודיעין לנגד מאיפה הדברים האלה דלפו. ולכן יש פה את הדילמה. אני זוכר בשיחה בינינו לא אחת, אנחנו ככה דיברנו ואמרנו, רגע, אם אתה יודע, אז לך תעשה את הפעולה, אז אל תוציא התראה. ואם אתה לא יודע, תוציא התראה. זאת אומרת, ההתראה כאילו נכנסת לקטגוריה שאתה בעצם לא מספיק יודע, כי אם היית יודע מספיק, היית מסכל. וזה איזשהו מתח פנימי בין פעולה אפקטיבית של סיכול מבצעי ישיר ממוקד על מחולל האיום, לבין בעצם להשאיר את האזרח לקבל החלטות מבלי שיש לו בעצם את הכלים לדעת מה הוא, מה הוא עושה. ואני זוכר שהיה לנו הרבה מאוד ככה בפיגועי ההתאבדות משנת 2000 וצפונה, דנו הרבה בסוגיה הזאת, ולדעתי היא לא פתורה. היא נשאלה ככה דוגמה מאוד קונקרטית, וזה גם אולי לך יש משהו לומר בעניין הזה, יואל. וזה המקרה האחרון של אותה התראה לחטיפה בסיני, שדובר עליה רבות. ואני שמתי לב באמת לוורדינג, לניסוח, שיצא מהמטה לוטר, שבעיניי, לא בדקתי את זה מחקרית, אבל אני כן קשוב לעניינים האלה, היה חסר תקדים, גם מבחינת חשיפת המידע לציבור, דובר על חטיפה, אמר ראש המטה ללוטר בזמנו בטלוויזיה, יש לנו מידע אמין וקונקרטי, שיש כוונות כאלה של חטיפה וכן הלאה. וזה כנראה באמת בניסיון להתגבר על תחושת הזאב זאב, שאם הוא, יגיד משהו שהוא פחות חריף בצורה הזאת, אז הציבור באמת לא יתייחס לזה. אין ספק, תראו, סיני מוגדרת כאזור מסוכן כבר די הרבה זמן, וקרו דברים. אבל לציבור יש נטייה לשכוח. בכלל לתיירים יש נטייה לשכוח. ברגע שאירוע הסתיים, מהר מאוד ישנה התאוששות תיירותית, כי הצורך והרצון לנסוע, לטייל, הוא חזק. ואת זה צריך לזכור. ולכן, זה צד אחד, זה הצד של המשתמש, של התייר. צריך לזכור גם שיש בעלי עניין נוספים בתוך המשחק הזה. זה לא רק המתח בין הצורך לשמור על מקורות. העירייה כאן היא הרבה יותר רחבה. יש את הסיפור הדיפלומטי. ברגע שאתה מוציא אזהרת מסע למדינה מסוימת, אתה מיד עלול לפגוע בכלכלתה של המדינה במידה כזאת או אחרת. והיו מקרים שהמטה ללוטר התייעץ וניסח חזרות מסע גם בתיאום עם ממשלת טורקיה. היו כבר דברים, היו תקדימים כאלה. הצד הדיפלומטי הוא חשוב, גם בשיח עם המצרים הוא מאוד חשוב. סיני היא משאב תיירותי כלכלי חשוב ביותר. אז זה צד אחד. הצד השני זה תעשיית התיירות בישראל שמשלחת. גם היא בסופו של דבר נפגעת. ולכן צריך להבין שהסיפור הזה הוא הרבה הרבה יותר מורכב, הרבה הרבה יותר רגיש, וכמובן הצורך בניסיון ללכת בין הטיפות כאן במידה רבה מכתיב גם את הניסוח של האזהרה וגם את האופי שלה מבחינת רמת החומרה. אם אני חוזר לרגע להתראה של סיני של לפני מספר שבועות,
אני הופעתי בטלוויזיה, ואני באופן מאוד, הייתי אומר, מן הלב, בצורה מאוד ברורה, אמרתי, חברים, אני לא זוכר סוג כזה של התבטאות מטעם המטה לוטר, ואם יש התבטאות מהסוג הזה, אז כנראה שבאמת מדובר במשהו מאוד רציני, ואני מציע לכל אחד לקחת את זה מאוד מאוד ברצינות. לא קרה כלום. אז אני הטעיתי את הציבור, אני טעיתי בעצמי, המטה לוטר טעה או הטעה את הציבור? טוב, קודם כל אנחנו באותו צריך, גם אני אמרתי את זה בטלוויזיה, באותה עוצמה. צריך לזכור שחלק... שההתראה יוצאת לציבור, חלק מהמטרה, במקרה הזה של סינאה, זה כנראה נכון גם כן, זה אין לך את כל האמצעים הביטחוניים לסיכול, ולכן חלק מההוצאה בפרסום עם פרטים, זה נועד על מנת להגיד לארגוני הטרור, רבותה, אנחנו יודעים, אנחנו נוקטים בעצם, הוא לא יודע מה היכולות שלך. חלק מזה נועד כדי למנוע וכדי להרתיע. במקרים בתוך מדינת ישראל למשל, שאתה יודע דברים קונקרטיים שיש עכשיו משלח ששלח מתאבד והולך לעבור במעבר מסוים והולך לקחת את הנשק מדירה בצפון תל אביב או בדרום תל אביב, והיו מקרים כאלה מעולם חגורת הנפץ, אז לא פרסמו את זה, חסמו את הכבישים, ידעו את מי צריכים לתפוס, ידעו את מספר האוטו ועשו מרדפים קונקרטיים, לא אמרו את כל לכל הציבור, זה נחשף לציבור כתוצאה מהפעילות, אבל זה גם לצד השני, גם למחבלים זה נחשף. אבל יש צד שלילי למונח המטרה להרתיע, או לפעמים המטרה להרתיע. למה אני מתכוון יש צד שלילי? הצד השני של המטבע. אם אתה מרתיע אותו, באמת עצרת את הפיגוע, זה לא קרה, וזה הישג. אבל הצד השני הוא, אתה לא סיכלת את הפיגוע, אתה הרתעת אותו. דהיינו, עדיין יש לך את אותה קבוצת אנשים, שיש להם את היכולות, שיש להם את התכנון, ומה שהם אמרו לעצמם, נסית את הפיגוע או למקום אחר, או למועד אחר, ונעשה את זה כאשר לא כולם יהיו בשיא הערנות וכן הלאה. אז אולי במובן הזה אתה יורה לעצמך ברגל. היום אתה יודע מה הכוונות, אז אולי במקום לצאת לציבור ולהגיד לו, תשמע, יש התראה כזאת וכן הלאה, תעשה פעילות חשאית, תעשה פעילות לא חשאית, ותתפוס אותם ותסכל את הפיגוע, ולדי כך באמת תמנע את האיום הספציפי. העדיפות הראשונה בדרך כלל זה לנסות לסכל את זה בלי תעודה ציבורית, אלא לעשות דברים קונקרטיים. לא תמיד זה מתאפשר, בטח ובטח שמדובר במקום חוץ, בטח בסיני, קומת כאלה, אנחנו לא פועלים באמצעים ביטחוניים סיכוליים. ולכן אתה נשען על יכולות של הצד השני, ובמקביל אתה רוצה להקטין את החיכוך בין היעד המבוקש לבין ארגון הטרור. גם הארגון עצמו בודק את עצמו, איך זה דלף, מה קרה, הוא לא בדיוק מנתח את זה ואומר, רגע, אני עכשיו יש לי את ההתראה, אולי יש לו אחד מהשח, אולי יש לו משתף פעולה, הוא גם הוא לא יודע, גם הוא נכנס פה לחשש ולבחינה. ולכן, בלשון המוזניים, האם אתה הולך להציל חיים ולמנוע אירוע על ידי חשיפה מסוימת, ודרך זה יוצר מין מעגל הגנה מסוים, לעתים השיקול הזה מנצח, אבל זה יותר נכון להתראות חוץ מאשר להתראות. לא, יש פה נקודה שהיא חשובה לדעתי, שאנחנו כישראלים בעצם חשופים לשתי מערכות התראה, כמו שאתה הזכרת. בארץ, סיפור אחד כללי התנהגות, וסוגיית הריבון, ואני מצפה שהוא יגן עליי וזה, ובחוץ לארץ, ששם השיקולים אחרים. עכשיו, באופן בסיסי, בחוץ לארץ, הנחת היסוד לדעתי זה שישראל יודעת, ולא משנה מהו המקור המודיעיני, והם ביכולתה להשפיע על מנת לסכל את הפיגוע. ואז מזעור הנזק הוא על ידי זה שאתה אומר לישראלים, צאו. ובכך, גם אם לא סיכלת את הפיגוע, לפחות מזערת את ההיפגעות של אחרים, של ישראלים, כי אין לך את היכולת לעשות פעילות ציבורית. ואולי הרתעת אותה מלבצע. זה בונוס כן. אולי, אולי. אבל קודם כל, ליצור את הניתוק, את ההתנהגות של ההימנעות, ובדיוק מה שיואל אומר, איך אתה יוצר התנהגות של הימנעות, כשאתה בעצם אמור ללכת ולבלות, וקנית כרטיס, ונדבר על זה בהמשך, וכל הדילמה של התראות חוץ. התראות פנים, שזאת מערכת אחרת, אבל שוב, זה אנחנו. זה מופז ואני ואתה שבעצם אומרים, רגע, עכשיו אנחנו בארץ. פה יש מערכת שונה של התנהגויות שמצפים גם ממני ושאני מצפה מהריבון, וכאן אני כן מצפה שיבצעו פעילות לא רק של הימנעות, כי אני כן רוצה ללכת לקניון ואני כן רוצה לחיות חיים נורמליים, ומצד שני אני זכאי להגנה. ולכן באיזשהו מקום הדברים האלה מצטלבים, והמאזין עכשיו ששומע את 106.4 אומר, רגע, אז למה אני צריך להקשיב? להתראות בחוץ, להתראות בפנים, לשניהם,
תן לי איזשהו תן לי גיידליינס לחיים, מה אני עושה? את רואות בפנים, כן, אבל את רואות בפנים, תזכור שבדרך כלל הם לא אומרות לך, אל תבוא ותלך. הוא אומר, יש התראה באזורים כאלה וכאלה, תקשיב לניואנסים. בהתראות חוץ רוצים למנוע ממך לעשות פעילות מסוימת. בהתראות פנים, זה מרקם החיים שלך, דע לך, קורה ככה וככה. בדרך כלל זה יותר בשליטה של המערכת הביטחונית, והמערכת המבצעית שיודעת לטפל בזה. בדרך כלל בחוץ, היכולת שלנו כישראלים, כמדינה ריבונית, להשפיע היא קטנה יותר. וכמו שנאמר, אתה משפיע על ידי הקטנת החיכוך בין הגורם המאוים לגורם המאיים. חשוב להזכיר פה גם את החוק למניעת הסתננות. זאת אומרת, הריבון בזמנו גם בא ואמר, יש מדינות שמראש אני אוסר לנסוע אליהן. ואני קובע את זה בחוק. אמנם זה לא המצב של התרמילאי הישראלי, זה לא מיועד לתרמילאי הישראלי שלוקח מוצ'ילה ונוסע לראות את נופי סוריה. מדובר על אוכלוסייה אחרת ומטרה אחרת, אבל הוא עשה מעשה. הוא בא ואמר בצורה חוקית, אני מונע מישראלים להגיע לאזור א' או ב' או ג', זאת אומרת, הוא כבר השתמש ביכולת שלו ובסמכות החוקית שלו לדברים האלה. וזו בדיוק הנקודה שבה אני רוצה לעשות הפסקה נוספת. השאלה שאנחנו נפתח בה באמת, ושסיימנו כאן ונפתח בהמשך, היא באמת האם צריך לתת או אפשר וצריך לתת הנחיות קונקרטיות לציבור של כללי עשה ואל תעשה במסגרת ההתראה. רדיו בינתחומי 106.4 FM הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי וכל ישראל 106.4 FM. טוב, להיות מנחה זה דבר מתסכל, בעיקר כשאתה רוצה גם להגיד משהו ולא רק לשאול את השאלות. אז אני אקח את הפררוגטיבה של המנחה, ובכל זאת אני אומר גם דעתי בעניין, ואני אתייחס לאירוע שהתרחש לפני מספר שנים, בתקופת השיא של פיגועי התאבדות, ראשית שנות ה-2000, התרחש כנס שכולם, אני מניח, שמעו עליו, כנס הרצליה, ובאחד מהפאנלים, אחרי הפאנל התבקשתי לבוא לרדיו ולהתראיין בשידור חי. ואני מתראיין על סוגיות שקשורות לטרור, ובאמצע השידור קוטע הקריין מהאולפן את השידור, אומר, אני מצטער, אבל יש כרגע הודעה שהגיעה ממשטרת ישראל, והכתב לענייני משטרה צריך לדווח, אנחנו מיד נחזור אליך, והכל בשידור חי. עולה הכתב שאמון על הדיווחים ממשטרת ישראל, ואתה מרגיש שהוא נרעש, הוא מתנשף, הוא ממש כנראה עם סכין בין השיניים, הולך לעזור אותו. בדיוק. והוא אומר, אני רוצה להודיע לכם שמקורותיי במשטרה מסרו לי שיש כנראה מחבל מתאבד שמסתובב בכפר סבא, הוא ירד במונית, הוא לובש חולצה כזו וכזו, ואזרחים ראו אותו, וצריך לשמור על ערנות, וכן הלאה, ושואלת כמה שאלות, ועונה כמה תשובות, ובזה זה נגמר, וחוזרים אליי. בשידור חי, אומרים לי, תגיד לי, אוקיי, אז מה דעתך בהמשך הרעיון על טרור באופן כללי? אמרתי, סליחה, אני מצטער, אני חייב להפסיק את הרעיון. אמרו לי, למה? אמרתי, תראו, עכשיו הכתב שלכם אמר שיש מחבל מתאבד שמסתובב בכפר סבא. עכשיו, יש לי משפחה בכפר סבא, ואני מניח שמה שמשטרת ישראל רצתה, ואולי גם הכתב שלכם, זה שאני עכשיו הודיע למשפחה שלי שלא תצא מהבית, שלא תעשה משהו, שתישאר שם, כי אחרת בשביל מה הוא דיווח את הדיווח הזה, לא ברור לי, ואני חייב פשוט לעצור ולדבר. אגב, אין לי משפחה בכפר סבא, זה כמובן היה רק לצורך הטיזינג של השיחה. בעקבות הדבר הזה, אגב, הייתה תוכנית טלוויזיה של ביקורת תקשורת, והזמינו אותי לתוכנית הזאת, ואז אמרתי את עמדתי, ועמדתי בעניין הזה היא כזו, ואני הייתי רוצה לשמוע גם את האינפוט שלכם בהקשר הזה. עמדתי אומרת כך, לגבי התראה פנימית, לא עזרת מסע, התראה פנימית, מערכת הביטחון לא, ככלל, לא צריכה לפרסם התראות לציבור. לא צריכה לפרסם התראות לציבור, אלא אם כן, הם א', מאוד קונקרטיות, ב', מלוות בכללי עשה ואל תעשה. זאת אומרת, אם באה מערכת הביטחון ובאמת מגיעה למסקנה שיש לה מסר חשוב להגיד לציבור הישראלי, והוא מבחינת אל תיסעו היום לתל אביב, אל תעשו כך וכך, דברים מאוד קונקרטיים שאני יכול ללמוד משהו מההתראה הזאת, זה דבר שצריך לחלוק אותו עם הציבור. אם יש מידע כללי שהולך להיות פיגוע במקום כזה או אחר, ברמת 3 ממים מתוך 5 או 4 או לא משנה כמה,
זה מידע שצריך לשמש את מערכת הביטחון עצמה כדי לסכל את הפיגוע ולא להטריד את הציבור, כי בסופו של דבר זה א', זאב, זאב, הציבור רואה שפעם זה לא קורה ופעם שנה, והוא לא נותן לעצמו את הדיווח הנכון והחכם שאתה הצגת אותו, שזה לא אומר שזה לא קרה, זה קרה רק נמנע זמנית. הוא מבין את זה שהמערכת לא מסוגלת לתפקד, וכל פעם האיומים שלה, ואז בבחינת זאב, זאב, יואל. אין ספק, ואני חושב שזה מוסכם כאן סביב השולחן, שיש להבדיל במקרה הזה בין סיטואציה פנים-ישראלית לבין סיטואציה בחו"ל. לכל מה שקשור בארץ, אני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב שגם יכולת השליטה שלנו במתן מענה לאיום, היא הרבה יותר אפקטיבית. אני חושב שיש איזשהו גרדיאנט של מרחק, ובעיקר הקטע של יציאה מהארץ. ככל שאתה רחוק יותר מהיכולת שלך להפעיל את סמכותך ולהתערב, כדי למנוע את הדבר הזה, אתה צריך יותר ויותר לפנות אל הציבור. ואז כמובן יש את האתגר של איך אתה משכנע אותו, ומה התגובה שלו, ואיך עושים את זה בצורה האפקטיבית ביותר. אבל לגבי מה שקשור באירועים בתוך הארץ, אני מסכים איתך לחלוטין. באותו אירוע ספציפי, באימות התקשורתי אחר כך, הביאו מולי קצין משטרה בכיר. והוא אמר את המשפט הבא, אם יש לי מידע, מחובתי לחלק אותו עם הציבור. אגב, שמענו את זה אם אתם זוכרים בהקשר של המושל של סן פרנסיסקו. הייתה התראה על הגשרים בסן פרנסיסקו, והוא מיד יצא איתה לציבור. אנשים לא יצאו מהבית, לא עלו על הגשרים, היו פקקים, היה משבר, ואז שאלו אותו, למה עשית את זה? מה זאת אומרת? אני נבחר ציבור. זה מחובתי לחלוק את המידע הזה עם הציבור, אם הוא מגיע לשולחני. ואז השאלה, אם זה באמת מחובתו, או שזה כסתח, כמו שדובר עליו קודם? זה לא מה שהוא אמון עליו, זה על שמירת ביטחונו של הציבור. הוא צריך לעשות את זה בדרכים שנראות לו. אם הוא חושב שהפעולה הנכונה יותר, גם מבחינת ביטחון מקורות, וגם מבחינת האופרטיביות של כוחות, וגם מבחינת אפקט הזאב, זאב לעתיד, הוא לא לפרסם הודעה, אז הוא לא חייב לפרסם אותה. אבל יש נקודה אחרת. זאת אומרת, אנחנו גם נבחן את זה בראי של לאחר מעשה. זאת אומרת, נבוא ונגיד לאותו אדם, פעם אחת בכובע נאמר של יועץ משפטי, שהוא בא ושואל, מותר לי, אני חייב, אתה לא חייב. אחר כך, בכובע שלאחר מעשה, אנחנו רואים שמאז מלחמת יום כיפור, אמון הציבור בסמכותו המוחלטת ובטיב החלטותיו של השלטון, היא עולה ויורדת. והביטוי המוחלט לזה זה ועדות חקירה ממלכתיות. זאת אומרת, אם אנחנו נגיע למצב שבו יבוא מישהו ויגיד, אני חשבתי שא' או ב', ובעקבות זה, תמיד יהיה כאן מבחן התוצאה, ובעקבות זה יתרחש משהו קטסטרופלי, תמיד יהיו כנגדו טענות. ואז הוא יצטרך להסביר טוב את שיקול הדעת שלו, ואם שיקול הדעת שלו היה מוצדק, הוא גם יצליח. הבנתי. אוקיי, אז מיצינו פחות או יותר את הנושא של הדיון בסוגיות הפנים, או התראת הפנים, ובואו נדבר באמת על אזהרות המסע בחוץ לארץ. ואולי לפני שנתחיל לדון בסוגיות האלה של אזהרות המסע בחוץ לארץ, אני אבקש ממך, יוני, לתת לנו באמת איזושהי הבנה ראשונית, זכירה ראשונית, על מהם האיומים שניצבים באופן כללי, לא קונקרטית, לא במדינה כזו או אחרת, מול תייר ישראלי, ואולי להבדיל מתייר אחר שמסתובב ברחבי העולם. באופן מאוד כולל וגס, אפשר לומר שארגוני הטרור היום שפעילים בזירה, שזה ג'יהאד עולמי, אל-קאידה ואלה הגורמים הקשורים, חיזבאללה ואחרים, מזהים בעצם שמבחינתם פגיעה בתוך ישראל הופכת להיות יותר ויותר קשה. זאת אומרת, חדירה דרך הגבולות, לא שהם לא מנסים, אבל זה הרבה יותר קשה. בחוץ לארץ הישראלי נתפס עדיין כיעד יותר קל. בהקשר הזה זה יעדים ישראלים וזה יכול להיות גם יעדים יהודיים. ובשנים האחרונות אנחנו רואים שארגוני הטרור שפועלים בזירה אל מול מדינת ישראל למעשה מסתכלים החוצה מעבר לגבולות ישראל ומנסים שם להקות את ישראל בבטן הרכה. מכיוון שדרך הגבולות זה יותר קשה לעשות פיגועי פנים. ומכיוון שבחוץ לארץ כמעט כל דבר שזז שהוא ישראלי הוא יכול להיות ראוי לפיגוע, אז אנחנו יודעים שמשך השנים גם ארגוני הטרור הצליחו לאפיין מטרות או לזהות קבוצות של מטרות שנראות יותר אפקטיביות בראייתם, שאם תפגע בהם יהיה אותו נזק מורלי, פסיכולוגי, הסברתי, תדמיתי, כנגד מדינת ישראל, דעת הקהל הבינלאומית, ואלה יעדים של שגרירויות, יעדים של טיולים מאורגנים, יעדים של
בתים, בתי חב"ד, בתי מלון, בתי חב"ד, ואנחנו רואים שגם לאחרונה, בפיגוע במומבאי, ברור לחלוטין שאיסוף המודיעין וקביעת היעד של בית חב"ד כיעד יהודי שמזוהה באופן עקיף עם ישראל, אבל הוא מזוהה, נבחר בקפדנות ונאסף עליו מלאם מודיעין על ידי אותו הדלי, שהיום עומד למשפט בשיקגו, מטעם ארגון שלכאורה יכולנו לחשוב שאין לו שום דבר נגד ישראל, כי זה להשכרתו היא בה. למה אני מעלה את זה? כי גם ארגונים מקומיים באזור קשמיר ובאזור דרום מזרח אסיה ובתאילנד וכל מקומות שאנחנו יכולים לבוא ולומר, יש התראות או מסכנים אותנו, אבל מה לנו ולהם? מסתבר שלהם יש איתנו, גם, לנו, גם אם להם, לנו אין שום דבר מולם. וזה אותו, אותה תפיסה של ג'יהאד עולמי לבצע פיגועים כנגד השטן הגדול, השטן הקטן. אתה בעצם אומר, אנחנו יעד כישראלים, ואנחנו יעד כתיירים, באשר תיירים מגיעים לאזור מסוכן שטרור עלול לפעול שם בכל מקרה. לא, זה לא בדיוק מה שהוא אומר. אוקיי. זה לא מדויק. הוא מכוון בעיקר לישראלים ויהודים. וזאת נקודה חשובה, צריך לשים את העניין הזה גם בפרספקטיבה שלא רק ג'יהאד עולמי כלפי ישראלים או יהודים, אלא יש כאן גם ארגוני טרור שהם נקודתיים ולוקליים ופועלים נגד השלטון המרכזי, כמו אתא, כמו PKK, שהמטרה שלהם היא לפגוע כלכלית דרך התיירות באותה מדינה. והמטרה שלהם היא תיירים באשר הם, אלא מה? ישראלים מתיירים גם במקומות האלה. וצריך לזכור שגם זה איום לא פחות ממשי מאשר האיום המכוון ישירות נגד. כן, נכון, להוסיף למה שיואל אמר, אני די הייתי מתועל לסיפור של התראות מסע, לכן זה, כן. מה שיואל אומר, זה סוגיה שהיא מאוד מאוד חשובה והיא הרבה יותר מסוכנת. כלומר, לכאורה, פוטנציאלית, בכל מקום שאתה מסתובב היום בעולם, באזורי אימות אל מול מיעוטים מוסלמים, או רוב מוסלמי, לא חשוב כרגע, אתה יכול להיקלע שלא ברצונך למין אירוע, זה, אני לא מדבר מה שקורה בבנקות כרגע, שזה משהו פנימי ולא על רקע טרור. עכשיו, מה שיואל העלה מופיע בתוך האג'נדה, בתוך הפילוסופיה של הג'יהאד העולמי, וזה הג'יהאד הכלכלי. וזה כל הסוגיה של הפיגוע במטרות כלכליות, במטרות תיירות, במתקני נפט, בכל המערכת שמעצם יוצרת אותה איסטביליות של מדינות בעייתיות שיכולות ליפול בגלל האפקט, אפקט הדומינו שמתחיל בתיירות, וזה בדיוק המנדט שיואל מדבר עליו. התיירות היא בסיס שמדינות רבות בדרום מזרח אסיה, בעולם השלישי, נשענות, וברגע שהבסיס הזה נשמט, בהחלט יכול להיות מצב של חוסר שקט, חוסר יציבות ועליית גורמי... שישפיע גם על תיירים... לא, ובוודאי, וגם עלייה של גורמי אסלאם רדיקלי לשלטון, שזו בעצם האג'נדה של ג'יהאד עולמי. ובחלק מהמקרים, למרות שהאירוע הוא מקומי ואין לו קשר למדינת ישראל, אז אותם ארגונים יראו אולי כבונוס מיוחד שהפגיעה הרנדומלית הייתה דווקא בישראל. זה פלינץ' בנפיט. פלינץ' בנפיט, מה שנקרא בזה. אבל תן לי להבין, בסופו של דבר, יניב, של מי האחריות פה? זאת אומרת, יש לך אזרח ישראלי שנוסע לתאילנד או נוסע לספרד או נוסע למקום אחר ונפגע מעצם היותו תייר ישראלי. האחריות היא של מדינת ישראל או האחריות היא של הגורמים המקומיים? כאן חשוב בהקשר למה שיוני אמר גם להדגיש דבר מאוד חשוב. המטה ללוחמה בטרור לא יפרסם אזהרות מסע שהן לא קשורות ישירות לטרור. זאת אומרת שמי שנוסע לחול בעצם ורוצה לבדוק את היעד הנסיעה שלו, ואותו יעד נסיעה מסוכן מבחינת יציבות שלטונית או מבחינת פגעי טבע או כל דבר אחר, יש לו שתי כתובות. יש לו את משרד החוץ, ומשרד החוץ יספק לו מידע על הנסיעה, והמטה ללוחמה בטרור יספק לו מידע על טרור בלבד. ולכן היום, למשל בתאילנד, כשלא מזמן היו אירועים בתאילנד, אנחנו מדברים על מצב שהוא חוסר יציבות שלטונית, והמטה ללוחמה בטרור ברוב הסיכויים שלא ייגע בנושא הזה. אז אלה שתי כתובות אחרות לחלוטין. לגבי ברשותך, האחריות... אני כן. רוצה לחדד את המבוכה שקיימת כאן. כי תאילנד היא גם יעד שפועלים בו נכון. ארגוני טרור בטח. מוסלמים, נכון. וישנה אזהרה של הלוטר לגבי כל מה שמדרומית, כל מה שדרומית לפוקט. והדואליות הזאת... היא בעייתית מאוד. נכון. משום שאין לנו היום מרכז מידע אחד
שיכול לאגם את כל האינפורמציה הזאת. ואתה חושב שצריך להגיע למרכז. חד משמעית. זאת אומרת, צריך להיות מקום אחד שאזרח ישראלי פונה אליו ומקבל את כל המענים. אנחנו כתיירים חייבים לקבל מידע מעוגן, שמאפשר לנו לעשות קומפילציה של גורמי סיכון, וצריך להבין שגורמי הסיכון, אנחנו מדברים היום על מזהות מסע וטרור, אבל גורמי הסיכון הם רבים ומגוונים. אם אני לא טועה, ככה את מצב גם בארצות הברית. זאת אומרת, ה-State Department מאגם את כל ההתראות האלה, גם המודיעיניות וגם האחרות. למעט מדינת ישראל, ככל שידוע לי, לפי הבדיקה שאנחנו עשינו, כל המדינות האחרות מכניסות את הטרור למאגר מידע אחד שהוא זמין לציבור דרך האינטרנט. אוקיי, תודה רבה. אנחנו נעצור כאן ומיד נמשיך אחרי הג'ינגל. הרדיו הבינתחומי באינטרנט 106.4 FM.co.il. הנזק ששפעת החזירים. חברים, אנחנו חזרנו לשידור, ואני רוצה לשוב אליך, יואל. כן. אולי אתה יכול באמת לתמצת לנו את הממצאים של המחקר המאוד מעניין שערכת בהקשר של התייחסות הציבור הישראלי לאזהרות המסע של הלוטר. אז ראשית, המחקר נערך בשותפות עם דוקטור אליזה יונס מהמרכז לחקר התיירות. מה שאנחנו למעשה התבקשנו לעשות זה לבחון סוגיות שונות שקשורות בתגובת הציבור לאזהרות מסע. עכשיו, אני מוכרח להקדיש שהמחקר נעשה בתקופה שבה לא הייתה התראה ספציפית שיצאה לציבור. זאת אומרת, היה איזשהו steady state שבו היו התראות על יעדים מסוימים וכדומה, ואנחנו דווקא רצינו באמת לא על רקע של התראה קונקרטית לבדוק מה התגובה. ומה שעשינו, למעשה חילקנו את הציבור לארבע קבוצות מרכזיות. אנשי עסקים, תרמילאים, תיירים שיוצאים בטיולים מאורגנים או בנופשונים, ומה שנקרא FITs, כלומר תיירים אינדיבידואליים שמארגנים לעצמם את הנסיעה. וקודם כל רצינו לבדוק האם יש שונות באמון שהציבור נותן לאזהרות מסע, וגם בתגובתיות שלו. ואכן מצאנו ששונות כזאת קיימת. והסתבר שלמשל, תרמילאים ואנשי עסקים הרבה פחות רגישים להתראה של אזהרות מסע. א', משום שבשני המקרים התחושה שלהם היא שאנחנו הולכים למשהו שהוא נקבע הרבה זמן מראש, הוא תוכנן הרבה זמן מראש, ולכן, ואנחנו גם יכולים לשנות תוכניות באמצע, בעיקר לגבי התרמילאים. לגבי אנשי עסקים, ההיכרות עם היעדים, והתחושה היא שמדובר כאן בנסיעה שהיא לא לנופש, אלא מטרה מאוד מוגדרת שצריך להשיג אותה, הנכונות שלהם, to comply, כמו שאומרים, היא הרבה הרבה יותר נמוכה. באופן כללי, אבל צריך לומר, שכלל הציבור נוטה לתת הערכה גבוהה מאוד, ואמון משמעותי ביותר, לאזהרות של הלוטר. זה לא פונקציה של מחיר הכרטיס, בכל אופן. לא, ממש, ממש לא. ישנה נטייה לתת אמון משמעותי ביותר באזהרות הלוטר, אבל ישנה נכונות נמוכה יחסית להגיב לדבר הזה. וזאת נקודה שעליה הלוטר למעשה היום צריך לעבוד במישורים שונים כדי להגדיל את הנכונות להגיב. אגב, זה לא רק עבודה של הלוטר, זה גם עבודה משפטית, משום שמישהו צריך למצוא את המנגנון לפצות את התיירים במידה ומחליטים לבטל. אז כאן אני רוצה לשתף אותך עם ניסיון שלי בהקשר הזה, ונראה על פניו שאמריקאים מצאו פתרון. שהוא לא פתרון יורידי, הוא לא פתרון חוקי, ואז יש פה מעין כפייה של המדינה, והוא גם לא פתרון וולונטרי, שהאדם מחליט, האם, כמו שזה קורה היום, עם ההחלטות של המטה לוטר, האם הוא מקבל את ההמלצה של המטה, או את הדרישה של המטה, או לא מקבל. ואני, אגב, אני מאוד לא אוהב את ההקשר הוולונטרי הזה, משום שבסופו של דבר, אם חלילה וחס משהו קורה, בוודאי אם דובר על חטיפה וכן הלאה, אז הרי כולנו כציבור משלמים את המחיר. אז אי אפשר להשאיר את זה להחלטה הוולונטרית של אדם כזה או אחר. ולכן, מה שמעניין בשיטה האמריקאית, ואנחנו ראינו את זה דווקא כנפגעי השיטה האמריקאית, כמדינת ישראל שזקוקה לתיירות אמריקאית, וכאשר יצאה אזהרת מסע אמריקאית על ישראל בתקופות הקשות של פיגועים בארץ, הסתבר שאנשים באמת לא באים, כולל אלה שאפילו קשורים בטבורם לישראל, וכשבררנו מדוע הם לא באים, מסתבר שחברות הביטוח האמריקאיות מסרבות
לבטח אנשים שנוסעים למקום שיש בהם אזהרת מסע, ולכן גם אנשים שמבחינה וולונטרית היו מוכנים לקחת את הסיכון האישי, לא היו מוכנים לקחת את המצב שהם נוסעים למקום כזה לא מבוטחים, ולכן אולי הדרך באמת היא דרך עקיפה להגיע להשפעה כזו. נכון. אני בעד בעיקרון פתרון דרך המגזר הפרטי ודרך חברות הביטוח. כמו שחברות ביטוח אומרות אנחנו לא מוכנות לבטח, הרי בסופו של דבר זה עניין של מחיר הפרמיה. קנה לך ביטוח נקודתי, אלס, כמו כל ריסק אחר, גם כאן אתה יכול לבטל אותו על ידי רכישת ביטוח, התייר צריך לשלם על כך, ועל ידי זה אנחנו למעשה פותרים בצורה די אלגנטית את הבעיה. סליחה, אולי רק אינפורמציה אחת שהיא מעניינת, שלמעשה האקט שהאמריקאים עשו, לא לאפשר, זאת אומרת, דרך חברות הביטוח לא לאפשר לאנשים לנסוע, התברר כלא חוקי, והיה לחץ גדול מאוד על הקונגרס לשנות את זה, ואכן זה שונה לפני שנתיים. והיום, מה שעושות חברות הביטוח, הם לא אומרו לך, אל תיסע, אנחנו לא מבטחות אותך, אבל הם מעלות לך את הפרמיה. בדיוק. אז דרך הכיס. זה דרך הכיס, הבעיה המרכזית כדי להתמודד, ויואל אמר את זה בזירה האמריקאית, אנחנו בישראל רחמנים, בני רחמנים. וכל זמן שלא ישנה חוק התגמולים לנפגעי פעולות איבה, זה השם הזה, שלא משנה איפה נפגעת, בתוך ישראל או בדרום תאילנד או בפיליפינים או לא, whatever, אתה מקבל גמלה בביטוח לאומי. וואנס, הדבר הזה ישתנה, ואתה היית שם בניגוד להתראת או להזרת מסע, ונפגעת, אדוני, זאת בעייתך. מכיוון שאנחנו לא נמצאים שם, שום דבר אחר, למעשה, זה וולונטרי, כמו שאתה אומר, הכל הוא בערך והכל, אין תורה כתובה סדורה ומסודרת. אנחנו מתקרבים ככה, גולשים לקראת סיום התוכנית שלנו, ואני רוצה לפנות אליך, שלמה, ולשאול אותך, קצת אם אתה יכול להבהיר לנו את הדבר המבולבל הזה לרוב האזרחים של התראות הצבעים האמריקאיות, הרשומים, כתום, אדום, צהוב, איך זה מתקשר לשיחה שלנו? וכבר אני מוביל לקראת הסיום שלנו, הסיכום שלנו, האם אפשר ללמוד משהו מהניסיון האמריקאי ולהביא המלצות לגבי התראות בתוך מדינת ישראל והתראות של אזהרות מסע לחול? בשיטה האמריקאית הם בנו שיטה של צבעים שמי שמופקד אליהם היום זה המשרד לביטחון המולדת שהוקם ב-2002 אחרי אירועי ספטמבר 11. ובעצם הוא מגדיר מספר רמות, שלכל רמה יש מספר קודים שאומרים רמת האבטחה, רמת הבטיחות, אזורים סגורים וכדומה. לדוגמה, אחרי ספטמבר, 11 בספטמבר, היו עוד כמה של התראות, כמו התראות האנטרקס וכאלה. אני במקרה גרתי בוושינגטון אז, ואז אתה ראית ברחובות, צהוב היה מופיע לך בכל מקום, נכנסת לנו כמו ציבורים, כתוב, קוד ההתראה עכשיו הוא צהוב, זה מחייב א', ב', ג'. קוד ההתראה כרגע הוא כתום, זה אומר שפה אתה מחייב בדיקה ביטחונית לפני שאתה נכנס וכדומה. כלומר, יש פה הגדרות מאוד ברורות, כמו בשיטה האמריקאית, שהכל, קודם כל ממציאים את החוק, אחר כך מיישמים אותו. בשיטה הישראלית, קודם כל עובדים, אחר כך אולי ממציאים את החוקים, שזה לא תמיד קיים. אצלנו אין את זה. וזה לא קיים, ואני חושב שבנושא של ביטחון פנים אני יותר נוטה לכיוון של להשאיר את זה למערכת הביטחון, פחות לשתף את הציבור, לשתף את הציבור רק במקרים שבאמת החיכוך יכול למנוע את האירוע. למשל, אם יש התראה קונקרטית על גשר הכניסה לתל אביב מכיוון איילון, אוקיי, בוא נחסום את הגשר, אל תעלו על הגשר. אני זוכר את התקופות הקשות שהיו לנו פיגועים גדולים כאן, ואז היית פותח את העיתון ממש כל פעם בעמוד הראשון, יש 15 התראות קונקרטיות, ולמחרת יש 12, אז מה, אני צריך להירגע מ-15? מה זה אומר ל-15? משהו לגבי הדבר הזה, זה גם כן חלחול של העשור האחרון, של יותר מעורבות לתקשורת בדברים האלה, ויותר רצון לחשף על ידי חלק מגורמי הביטחון. אם תסתכל על גלי הפיגועים הקודמים, אני לא חקרתי את זה, אבל מזיכרוני שעסקתי בזה גם אז וגם בעשור האחרון, בשנות ה-90, החשיפה של הציבור לא היה את המושגים התראות בתקשורת. לא קיים, לא היה קיים בהיקפים כאלה. זה קרה בשנות ה-2000, התראות כאלה והתראות ממוקדות והתראות קונקרטיות, כל מיני שפה שהתקשורת יצרה. לפני 15 ו-20 שנה, הציבור כמעט לא היה מודע למונח התראה בכלל. בהקשר של הצבעים שדיברנו עליהם בארצות הברית, יש אגב הרבה מאוד ביקורת בתוך ארצות הברית על שיטת הצבעים, וכשאני שאלתי באמת אחד מקבלי ההחלטות ב-DHS אמריקאי, מדוע הם נוקטים בשיטה הזאת, הוא נתן לי תשובה מאוד מעניינת, שבעיניי גם כן נשמעת קצת על סף ההסבר הרטרוספקטיבי,
וזה שבאמת שיטת הצבעים לא נועדה להעביר מסרים לציבור האמריקאי, היא נועדה להעביר מסרים למערכות הביטחון האמריקאיות, ורק צריך לזכור שיש שם 42 אלף משטרות, לא תחנות משטרה, משטרות, ותוסיף לזה את כל גופי ה-Homeland Security ואת כל גופי ה-FBI וכן הלאה, זה הדרך שלהם לתקשר. האמת, אני קצת מרגיש לא נוח עם הסבר מהסוג הזה. זו שפה משותפת פנימית שלהם, שמופצת דרך אמצעי התקשורת. כן, אז... והפעלה של פרוטוקולים הם קוראים לזה. זאת אומרת, זה נועלי, זה פקלים בעצם. עכשיו, אנחנו בסך הכל שכונה מתוך ארצות הברית, ולנו הרבה יותר קל להיות גמישים, ולסגור מעגלים, איך שקוראים החבר'ה, לסגור מעגלים בטווח קצר, אתה מכיר את המינוח הזה, ולתקשר ישירות, מבלי לעבור דרך מפקדות, ובארצות הברית זה כמו נוסעת מטוסים, עד שהוא בכלל מבין מה קורה, המחבל כבר מזמן, גמר תואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה. לקראת הסיום, יניב, יש לך איזה שהן המלצות קונקרטיות לגבי שיפור המצב מזווית ראייה שלך? כן, אני חושב שפתרון הטוב ביותר יהיה פתרון שהוא משולב, הוא גם פתרון במגזר הפרטי, הוא גם פתרון חקיקתי. פעם שאלו את אסא כשר, איך הוא היה רוצה לראות את כללי האתיקה שמועצת העיתונות. והוא אמר בצורה מאוד ברורה, אני רוצה הצעת חקיקה שלא תעבור. אני רוצה חרב מתהפכת שתעמוד בוועדת חוקה כל הזמן, כדי שאנשים ידעו שעומדת להיות פה סנקציה. אני אישית, לטעמי, זה גם נכון במקרה הזה, וגם מעבר לזה, הייתי רוצה לראות סנקציה כספית על מסתכנים מופרעים או מסתכני קצה. למה כספית? כיוון שאדם כזה, אם כבר הגענו לתפוס אותו על דבר שהוא עשה, גם אחרים תפסו אותו קודם. אז איפשהו הוא כבר נכלה או שילם איזשהו מחיר. אבל במקביל, יש עוד פתרון שאני הייתי חושב שהוא, ראוי, וזה פתרון בצורה של ועדת אורחים עם הממונה על הביטוח. זאת אומרת, כולנו זוכרים את ועדת האורחים והעיתונות והכללים שהם לקחו על עצמם, באיזשהו שיח לא כתוב, עם הממונה על הביטוח. כי הפתרון של הגבהת הפרמיות והעלאת הפרמיות הוא פתרון מצוין, כי אדם פתאום מבין, אנחנו ישראלים, אנחנו לא אוהבים את הקנונים ולא אוהבים חוקים. אל תגיד לי מה לעשות, אני רוצה לנסוע. או, אבל זה עולה לי כסף. כנראה שזה באמת מסוכן. אז המנגנון הוא מנגנון כספי, המנגנון הוא מנגנון של חרב מתהפכת. יוני, אתה רוצה לומר משהו? אני חושב שאפשר לנצל את ההזדמנות, שעודד שריג נמצא שם, שהוא פרופסור. מהמרכז הבינתחומי. מהמרכז הבינתחומי, וזאת הזדמנות טובה, לפחות לשמוע את דעתו כעמית שלנו, איך הוא רואה את הדברים מהזווית שלו, ואני מדבר בשיא הרצינות. אפשר פה, צריך לדעתי מה שיניב אומר זה נכון, צריך גם את המקל וגם את הגזר, ולתת לאנשים מצד אחד את המרווח, לקבל החלטות בצורה חופשית, דמוקרטית, על בסיס ההתראות שמקבלים, יותר, פחות, וגם את הגזע, וגם איך הוא ייראה, לעשות את זה בצורה חכמה, שהיא גם תהיה אפקטיבית, ולא לשפוך את המים עם התינוק. מילים אחרונות לסיום. אני לא הייתי משוקל את זה במושגים של מקל וגזר, אבל הייתי מודיע חד משמעית לציבור הישראלי, שהנוהל שהיה, שבו מדינת ישראל דואגת לך בכל מקרה, ולא משנה איפה, עומד להסתיים, ואנחנו יחסים לעידן חדש, שבו אתה צריך לדאוג לעצמך. אנחנו כן, ופה יש בהחלט מקום לשיפור, נשפר את מערכות המידע שמאפשרות לך לקבל החלטה דמוקרטית, האם אתה לוקח את הסיכון, באיזה רמה וכדומה. אבל חייבים להוציא את התרבות הזאת שבה מדינת ישראל דואגת לכל דבר. היא צריכה לדאוג להתראות מסע, היא צריכה בהחלט לתת את האינפורמציה, אבל היא גם צריכה לחייב את הציבור לתפוס כאן הרבה יותר אחריות. במילים אחרות, קודם כל אנחנו אומרים לציבור הישראלי, יש אנשים שזה תפקידם, וזה מה שהם עושים מהבוקר ועד הערב, לנסות להבין ולקמת את האיום, ואם הם מוצאים לנכון לצאת עם המידע הזה בסופו של דבר לציבור, המינימום שנדרש ממך זה לקחת את זה במלוא הרצינות, אתה בעצם אמון על חייך, אבל אתה חייב את זה גם למשפחתך, וחייב את זה גם למדינה עצמה, משום שהמדינה תצטרך בסופו של דבר לשלם את המחיר, אם אתה תפעל באופן שהוא לא זהיר, ובאופן שמתעלם מההמלצות ומההנחיות. ולמערכת עצמה אנחנו מציעים לחשוב על מנגנונים ואפרטוסים חדשים, שהם לא ישאירו את זה רק להחלטה הוולונטרית, או לפחות ישפיעו באופן יותר מהותי על ההחלטה של התייר הישראלי בחוץ לארץ. אני רוצה להודות לכל המשתתפים כאן, שלמה מופז, יוני פיגל, יואל מנספלד ויניב אופק,
אני רוצה להודות לילה עובד על העריכה, לאופר לוי ואיתי אליצור על הסאונד, ולצוות הוידאו, לשחר מליון, לטלי צין, לליסה ריץ' ולחגי אוגניסטוף. תודה רבה, ונתראה במפגש הבא של הפורום של המכון למדיניות נגד טרור. תודה.